זה גם שבר כלכלי. נכון. אתה צריך לזכור דירה, אתה צריך לקנות דירה, אתה צריך לפרנס את עצמך, אתה צריך לחיות. לא רבים יודעים, אבל הגירושים שלך לא היו המשבר היחיד בחייך. באותה תקופה, אחיך התאבד, מספר חודשים לאחר הגירושים בעצם. איך הצלחת להתמודד בשנה אחת, גם עם פירוק המשפחה וגם עם אובדן שלך? וואו, אני זוכרת שפעם קראתי באיזה סקר, כאילו מה שלושת הדברים הכי נוראים שיכולים לקרות לבן אדם. אז במקום הראשון זה היה מוות של קרוב משפחה או מישהו שיקר לך. המקום השני זה גירושים. והמקום השלישי זה מחלה. שזה סביר, שזה הגיוני שזה. ואז שהתגרשתי, אמרתי, וואו, זה קשה, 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 קשה. וכשאז, כשקמתי בבוקר, בוקר אחד, ואמרו לי שאח שלי מת, שהוא התאבד ומת, אני זוכרת שבאותו רגע, כששומעים דבר כזה, את כאילו, אני, לא יודעת, כל אחד עובר וחווה מוות של מישהו קרוב או יקר לליבו. אני זוכרת שעפתי אחורה על ה... הייתי לבד בבית, עפתי אחורה ככה על הקיר, נצמדתי לקיר, זה לא משהו שרציתי לעשות, זה משהו שהגוף עשה. וכאילו, ירדתי לרצפה, ולא יכולתי לקום. כאילו, לא, זה מין שיתוק כזה. ולקח לי זמן, זה לוקח זמן, כי זה שוק מטורף. אבל תמיד מכל דבר רע, יוצא גם דבר טוב. טוב, כמה טוב יכול לצאת ממוות, אבל הדבר הטוב שקרה לי, זה שקיבלתי פרופורציות. קיבלתי פרופורציות ש-99% מהדברים בחיים הם שטויות. שאנחנו מתעסקים בקקי, שאנחנו נאבקים על כלום, שהדברים החשובים באמת הם כל כך פשוטים וכל כך בסיסיים, שעליהם צריך להיאבק, וכל השאר לשחרר. ברגע שאתה מבין ככה, בשנייה, החיים מתהפכים, אז אתה גם חי את החיים, כאילו כל שנייה הם החיים. מבין למה אני מתכוונת? זאת אומרת, שאם אני עכשיו רוצה לצאת לטיול, אני אצא לטיול, כי בא לי לראות טבע. ואם עכשיו אני רוצה להיות עם הבן אדם הזה, אז אני אהיה עם הבן אדם הזה. כי זה מה שאני רוצה עכשיו. בלי להתחשב, בלי להגיד מחר, עוד שבוע, עוד חודשיים. עכשיו זה החיים. הרגע. את יודעת מהן הסיבות שהובילו אותו להתאבדות? הוא השאיר מכתב בכלל? לא, הוא לא השאיר מכתב.